לאחר 4 שנים של עבודה מאומצת ביחד, ליאורה קרויאנקר ורותי גבע, האחיות לבית פרקש, הפיקו את הסרט התיעודי השני שלהן, לאסוף רסיסים. הסרט התקבל בהתרגשות רבה ובמחמאות מציבור הצופים, כאשר הוקרן ברחבי המדינה בסינמטקים ובאולמות קולנוע שונים. תודה רבה שבאתם להקרנת הבכורה של לאסוף רסיסים. אנחנו לא זוכרות שראינו אי פעם אולם כזה מלא, חוץ מאשר בפסטיבלים, ואנחנו מאוד שמחות ומודות על כך. זהו סרט המספר ממבט אישי איך התנהלו החיים בשלהי המנדט הבריטי במלחמת השחרור בירושלים בשנים 1947-1948. הסרט עוסק בעצם בקבוצת ילדים שגרה בשכונה אחת בירושלים והחוויות שהם עברו בתקופת מלחמת השחרור בעיקר. יש גם עדויות שההורים השאירו, בין אם זה יומן שהשכנה למטה כתבה, כתבה יומן במשך כל המצור, תקופה של המצור יום יום היא כותבת. וזה עושה את ההבדל, כי יש פה שילוב בין זיכרונות עכשיו אחרי 70 שנה ותיעוד בזמן אמת של ההורים. הפרטנות של היום יום בעצם לא מוצאים את זה בספרים. בספרים כתוב ירו כך וכך פגזים, נפלו, נהרגו, נפצעו. הייחודיות של הסרט הזה הוא קודם כל זה סיפורים מהעורף, זה סיפורים מהיום יום של האנשים שחיו במצב מלחמתי. אנחנו כמובן די התפלנו שהרבה ילדים אנחנו קוראים להם, שהיו בני 5 בערך בגיל של ליאורה, גם דווקא כן זוכרים הרבה. אני זוכר היטב, כאן, בשעת יריות והפגזות, אלוקות בשורה עם אנשים חבושים, עם דם. צליפות והפגזת מרגמות היה מעשה של יום יום, עד בעצם כיבוש קטמון, ואחרי זה כיבוש כל ירושלים. רק ידענו שכשמתחילה הזעקה, צריך לרוץ למטה. כל מי שהיו לו ילדים עזבו. אנחנו היינו 5, לאן אתה יכול ללכת גם, ואני לא חושבת שזה היה בחשיבה שלהם לעזוב. היה ברור להם שהם נשארים בבית. זה מין מה שהיה אצלנו בבית. שנכנס כאורחים. כאורחים בלתי קרואים לגמרי. ומה שמעניין זה שבאמת חלק מהם זוכרים את זה כתקופה כיפית, כהרפתקה אחת גדולה. אמא, אנחנו יוצאים החוצה לאסוף רסיסים. אמא, נשמתה פרחה, מה זה לצאת החוצה? הייתה תחושה מתמדת, מתמשכת של הרפתקנות. כמובן שחלק מהם שנפגעו, שההורים שלהם נהרגו, שהאבא נהרג או שנפצע, לא ראו את זה כהרפתקה, למרות שחלק מהם גם הם זוכרים את הלפני כהרפתקה ותקופה קסומה. ויש, וזה גם מאוד מפתיע שבקבוצה כזו קטנה יש לנו 3 אבות שנהרגו, תוך כדי הקרבות, 2 שנפצעו קשה מאוד, וזה בתוך בלוק אחד קטן של בית, 2 בתים, אחד ליד השני. אמא חזרה הביתה ואמרה, עכשיו רק אתם נשארתם לי. כל התדמית שלנו מאוד התעררה עם האובדן של אבא. פשוט מין החמצה כזאת. זה טיפה מדגים איך אנשים יכולים להתמודד בתקופה מאוד מאוד קשה, מאוד מסוכנת, מאוד לא בטוחה, ולמרות זאת לגדל ילדים שיצאו נורמליים
אנחנו פחות או יותר נורמליים, שאפילו יזכרו את התקופה הזו כתקופת ההרפתקה ותקופה מאושרת בחיים שלהם. ואני חושבת שזאת הגדולה שהייתה של ההורים שלנו. לגמרי. כל משפחה פה היה איזה סיפור של אובדנים ושל פציעות ושל דברים הכי קשים שיכולים להיות. בכל זאת, הם חיו חיים מאוד מלאים, מאוד עשירים. הזיכרון שלי מהילדות הוא של ילדות שמחה. כבר לא ראינו את הילדים האלה 70 שנה. או 50 שנה בטח, אם לא יותר, ולא הכרנו אותם בעצם. אלה היו הילדים הקטנים שאנחנו שיחקנו איתם בגינה. ופתאום אנחנו רואים אנשים בשלים, מאוד, כולם, מאוד אינטליגנטים, מאוד מלאי כישורים, נכון? וכישרונות, הרבה מאוד אומנים. שזה די מפתיע, איך מאזור קטנצ'יק, בבית שלנו, בית על יד, פתאום יש ציירים ומוזיקאים וזמר התגלה לנו, שלא לדבר על אנשים שהגיעו לדרגות מאוד גבוהות, גם אקדמאיות. למשל, ישנו חתן פרס נובל, שהיה שכן בבניין על ידינו. הכל מתוך באמת שניים, שלושה בתים בשכונה. זאת אומרת, כל האנשים נימשו, אני חושבת, את הכישרונות והכישורים שלהם, והגשימו, אני חושבת, גם את החלומות של ההורים שלהם. נכון. כן. וזה ירתק כל אחד, ואני חושבת שהדור הצעיר, הילדים שלנו והנכדים שלנו, יכולים ללמוד כל כך הרבה על דרך הסרט הזה, באמת, תודה רבה לשם כולם. תודה רבה רבה. אני רוצה להגיד מילה לאחותי, ליאורה, השותפה שלי, שגם לה מגיע המון המון תודה ממני. אמנם אני עשיתי את העריכה ואת את העבודה הטכנית, אבל בלי ליאורה וכל פרט שהיינו צריכים לדעת, היא מצאה גם את התמונות המדהימות, חלק מהם מהארכיונים, מהסטילס, וגם את כל עבודת הדיוק של תאריכים ושל ימים ושל שעות. ובעצם 4 שנים אנחנו עובדות ביחד על הפרויקט הזה. אני חושבת שאפילו לא רבנו פעם אחת. לא. תודה, כי אני חושבת שאנחנו צוות עבודה לא רע לגמרי, כי אנחנו נורא משלימות אחת את השנייה.